מקרה נוסף של אלימות וגזענות עלה על הכותרות בתחילת השבוע. הפעם מדובר במעשה לינץ' כלפי חסן אוסרוף, תושב יפו, שהותקף על ידי 15 צעירים ביום א' לפנות בוקר בטיילת של תל אביב. הנה דברים שאמרו תושבים, משוררים ואישי ציבור באירוע מחאה שהתקיים סמוך למקום בהותקף חסן. הלב נשבר לראות אדם שכאן ממש במקום הזה, ב-4 בבוקר, עבד כדי להביא כמה שקלים לבני משפחתו, והותקף בפרעות ובאלימות נוראה. הלב נשבר לדבר עם הילדים שלו, ילדים קטנים, ולנסות להסביר להם איך זה קרה שאבא הלך לעבודה, ולמה? ולמה? הוא חזר ככה. ביפו זה עוול לקרוא שיש לנו משטרה. אין משטרה ביפו, יש חברת הבטחה שדואגת ליהודים מהערבים. וכנ"ל בשטחים למשל, ישנה חברת הבטחה ששומרת על המתנחלים מפני הפלסטינים. במחאה החברתית ראינו משטרה שדואגת לעשירים מהעניים. אז זה מה שיש ביפו, זה מה שיש במדינת ישראל, זה המקסימום של משטרת ישראל. תקפה את חסן אוסרוף או פגשו במקרה על יד הדולפינריום הוא יצא מביתו כשחת לפנות בוקר לטטה רחובות מאבק וקונדומים הם לא הכירו לא ידעו עליו זה נוער שעוד לא יודע כלום זה כמו בצק אפשר לקחת אותו לפה כמו בדיוק שאפשר לקחת אותו לפה. וכמו שלוקחים אותו לגזענות, אני אומרת שתפקידנו והאחריות שלנו כאן, ערבים ויהודים ביחד, לקחת אותו למקום השמאלי של המפה, לקחת אותו למקום של שפיות, לקחת אותו למקום של תקווה.